שלום וברוכים הבאים לפרק נוסף של הפודקאסט רוחניות חילונית. אני ניר להב, והיום אנחנו מתחילים בספשייל מאוד מאוד מיוחד עבורי. כי לפני שנה בערך, סוף סוף התגשם חלום שלי, אפשר להגיד. כל הסיבה שאני בחרתי ללמוד פיזיקה היא כדי שאני יוכל לפרסם את התיאוריות שלי ולנסות להבין עוד דברים על המציאות המסתורית שאנחנו חיים בה, לחשוף עוד חלקים של האינסוף הזה. והנה שנה שעברה ביוני 2022, סוף סוף זה קרה, ופעם ראשונה תיאוריה חדשה שלי מאפס ומאלף ועטף יצא החוצה, הגיחה לאוויר העולם. פרסמתי אותה בז'ורנל מדעי על מדעי הקוגניציה, ז'ורנל שנקרא Frontiers of Psychology, ומאז באמת מין רכבת הרים מטורפת, מאוד מרגשת ומגניבה. זאת תיאוריה שמנסה להסביר מהי תודעה, איך תודעה נוצרת, ובעצם להסביר את המסתורין הגדול שיש בחקר התודעה. ובאופן מפתיע אני לא עושה את זה בעזרת חקר המוח, אלא דווקא בעזרת פיזיקה. אז עכשיו יש פה, הנה, איזשהו ספשייל כזה לגבי התיאוריה הזאת, התיאוריה היחסותית של התודעה. ובשביל זה אני משתמש בראיון שהקליטה איתי כרמל וייסמן בשביל הפודקאסט של המצב הפוסט-אנושי, פודקאסט מצוין אגב, מומלץ בחום, ואתם מוזמנים להקשיב לו. לינק לפרק שלה נמצא כאן בתיאור הפרק שלפניכם. אז היא תפסה אותי לשיחה כשהיינו בביקור בארץ שנה שעברה, והפרק שהיא ערכה בפודקאסט שלה פורסם ביולי 2022. זאת אומרת שזה חודש אחרי שהתיאוריה שלי התפרסמה. עכשיו זה פרק מצוין, אבל היא ניסתה לערוך את זה שייכנס ל-45 דקות. עכשיו אני מרגיש חבל, כי הרעיון עצמו היה הרבה יותר ארוך וירד הרבה יותר לעומק, אז בואו ונשמע בעצם את הרעיון כולו. הספשייל הזה יהיה מורכב מכמה חלקים. בחלק הראשון אנחנו נצלול בכלל לשאלה מה זה תודעה, איך מגדירים אותה ומה המסתורין הגדול שיש בחקר התודעה. בחלק השני, אחרי שנראה את המסתורין, נבין איך אני מנסה לפתור את זה ומה זאת היא התיאוריה היחסותית של התודעה. החלק השלישי זה חלק מיוחד יותר, זה לא מתוך הרעיון איתה, איזשהו חלק שעכשיו הוספתי, שבעצם נותן את מה שקרה בשנה האחרונה, ואיך אפשר לנסות להוכיח אם התיאוריה בכלל נכונה. והחלק הרביעי והאחרון של הספשייל, אנחנו חוזרים לכרמל ומדברים שם על רוחניות חילונית, ומה הקשר של זה לחקר התודעה, האם יש אלוהים, ועוד כל מיני שאלות שכאלה. בנוסף לכל זה, אתם, המאזינים ומאזינות, יכולים לקחת חלק ולעזור לנו בפיתוח התיאוריה ובמחקר שבודק האם התיאוריה נכונה או לא. אנחנו פתחנו גיוס המונים בשביל לעשות מחקר באוניברסיטת קיימברידג' באנגליה, כדי להוכיח את התיאוריה, ויש לינק לזה גם כן בתיאור הפרק. כל הפרטים כמובן אתם תוכלו לשמוע, הפרטים הזה יהיה בחלק השלישי שבו אנחנו נדבר על איך להוכיח את התיאוריה. יאללה, בואו נצלול לעומק הדברים. הרגש היפה ביותר שביכולתנו לחוות הוא המסתורין. הרגש היסודי הזה הוא המקור לכל אומנות אמיתית ולכל מדע אמיתי. מי שרגש זה זר לו ואינו יכול לעצור מהילוכו מרוב פלא ולעמוד נפעם, הוא
טוב כמת, עיניו עצומות. אלברט איינשטיין. אז איך פיזיקה הגיעה לחקר תודעה? בואי אני אספר לך איך הגעתי לפיזיקה. נתחיל מזה. כשאני הייתי בכיתה ג' מצאתי ספר בבית על אלברט איינשטיין. ובספר הזה היה רשום משפט שעשה לי מהפכה בראש. היה רשום משהו בסגנון שאם עוברים את מהירות האור, אפשר לנוע אחורה בזמן. כמשהו אמיתי. היום, כפיזיקאי, אני יודע להגיד שזה לא בדיוק מדויק, כן? אבל עדיין זה מספיק נכון, נגיד את זה ככה, לרעיון, למהפכה שזה עשה לי בראש. וזה פתאום הרגשתי שיש משהו מעניין בחיים האלה, שיש משהו שווה מעבר ל... קצת לשגרה, ליומיומי, הכל היה קצת כזה סתמי, כן? וכבר בכיתה ג' הרגשתי את זה, ופתאום הבנתי שיש כאן משהו מעניין, משהו אמיתי ששווה בשבילו לחיות, נקרא לזה, כן? ואז החלטתי שאני רוצה לבנות מכונת זמן. והבנתי שבשביל זה אני צריך להיות פיזיקאי, ובשביל זה צריך להשקיע וללמוד חשבון ומתמטיקה, כי זה השפה של הטבע. וככה הרומן שלי התחיל עם פיזיקה, ואחר כך זה התפתח גם לפילוסופיה בעצם, וכל העומק שיש לנו בהבנת המציאות שלנו. והשאלה הספציפית, איך הגעתי לתודעה, אז זה קצת כמו עם המטריקס, הייתי אומר, עם הסרט המטריקס, או עם משל המערה של אפלטון. אנחנו רגילים לחיות בחיי היומיום שלנו, כאילו זה כל מה שיש. אבל בעצם, כשמתחילים קצת לחקור לעומק, רואים שיש הרבה מעבר, שהמציאות, המשפט הזה, המציאות עולה על כל דמיון, מדהים אותי לפעמים עד כמה זה נכון. עד כמה זה באמת תופס משהו אמיתי. ואנחנו קצת מבזבזים את החיים שלנו בתוך המערה. אז נניח בוא רגע, אני נספר לכולם על משל המערה של אפלטון. רגע. אז אפלטון כבר באיזה, מה זה היה, מינוס 800 לדעתי, כותב את המשל הזה שבעצם כל האנושות, כולנו שבועים בתוך המערה, וכל מה שאנחנו רואים זה רק הצלליות של הדברים האמיתיים על קיר המערה. אנחנו לא יכולים לקום, אנחנו לא יכולים להסתובב במערה, אנחנו קשורים בתוכו. ולכן כל מה שאנחנו מכירים זה רק הצלליות האלה שאנחנו רואים על הקירות. ואז אנחנו בעצם חושבים שעולם הצללים הזה הוא העולם האמיתי. ופה הבעיה, זה בעצם האשליה, נקרא לזה. ואז המשל ממשיך הלאה, איך אחד הסוהרים פותח את הכבלים של אחד האסירים, והוא לאט לאט צריך ללמוד בעצם ללכת, כי אף פעם לא הלך, ולאט לאט איך הוא יוצא החוצה ורואה את המקור, את הדברים עצמם, כמו שהם, ולא את הצללים שלהם, ואיך השמש היא המקור, היא המקור האור ומקור של הכל, וככה מגיע לאמת. וחוזר פנימה לנסות לספר לכולם שהוא ראה את האמת. אבל עכשיו שהוא חוזר, הוא כבר לא רגיל לחושך, הוא נתקל בדברים, הוא מתנהג כמו משוגע כזה מבחינתם. וגם מדבר דברים הזויים. תשמעו, מה שאתם רואים מסביבכם זה לא אמיתי, יש משהו אחר שהוא אמיתי שאתם לא מכירים. אז הם כולם ככה בעצם צוחקים עליו ולא לוקחים אותו ברצינות. זה בגדול משל המערה. ואני חושב ש... המציאות שלנו היא באמת הולכת, נקרא לזה, לפי המשל, לפי משל המערה. ובשביל, זאת אומרת, בוא נאמר ככה, אנחנו יכולים לשאול את עצמנו, האם זה נכון? האם באמת אנחנו חיים מתוך אשליה, סוג של אשליה, כן? זה יכול להיות אשליה בסיסית כזאת, כמו בסרט המטריקס, שכולנו בתוך הזה תוכנת מחשב, וזה יכול להיות משהו קצת יותר בתוחכם, כמו במשל המערה, שפשוט המציאות היא הרבה יותר גדולה, ואנחנו לא יודעים בדיוק מה היא, ואנחנו רואים איזשהו קטע מאוד קטן ממנה, וצריך פשוט לצאת, להרחיב את המציאות, ואז אנחנו נבין מה זה המציאות הזאת והכל.
אני מתייחסת רגע לשאלה הראשונה של איך הגענו, אז אני מבינה שבעצם מה שעניין אותך זה באמת המסתורין של היקום, בגלל זה הגעת לפיזיקה, אבל אז הבנת, בעצם דרך תודעה הגעת לפיזיקה ולכן חזרת לתודעה, זה נכון לומר את זה ככה. אבל אני רוצה לשאול רגע, בעצם אם אנחנו לא מדברים על איזשהו לחיות במטריקס או דברים כאלה, האם אנחנו מתכוונים לזה שנגיד מערכת התפיסה שלנו, כמו שדונלד הופמן אומר, החושים שלנו, הם הדבר הזה, הם המטריקס הזה של מה שאנחנו תופסים, ויש אמת גדולה יותר? אז אני מתחיל קצת אפילו יותר בסיסי מזה. בוא לא נניח שום דבר על המציאות עדיין, אני לא יודע אם זה בגלל החושים או לא החושים. השאלה הראשונה, קודם כל, האם בכלל זה נכון? איך נדע אם אנחנו תקועים באיזושהי סוג של אשליה, כן? איך אפשר בכלל לדעת את זה? ואני חושב שהדרך הכי טובה היא לנסות לחפש את הדברים מצד אחד שהם אמיתיים, שהם קורים, מצד שני שהם מאוד מוזרים ולא מובנים לנו. זה קצת כמו, היה סרט מעולה שלדעתי לא מוערך מספיק, המופע של טרומן, מ-98 אם אני זוכר נכון, עם ג'ים קרי. שוב, שחקן לא מוערך מספיק לדעתי. ושם טרומן שלנו הגיבור הוא בעצם מצולם לתוכנית ריאליטי מאז שהוא נולד, אז הוא לא יודע שהוא מצולם, הוא לא יודע שהוא בתוך האולפן, וכל העולם רואה אותו בלי שהוא יודע. זה מה שעושה את הסדרה שבעולם הסרט כל כך מעניינת, שהוא חושב שהוא אותנטי בעצם. אבל לאט לאט הוא מתחיל להבין שמשהו לא בסדר, ובסוף הסרט הוא אפילו מצליח לצאת מהאשליה הזאת, מהאולפן, אל העולם האמיתי. ועכשיו, איך הוא עושה את זה? איך הוא מבין בסרט שמשהו לא בסדר? אז מה שקרה בסרט זה שיש כל מיני דברים קטנים, שכל מיני נקרא לזה פשלות קטנות של האולפנים, שבגללם הוא מבין ככה לאט לאט שמשהו לא בסדר. הוא לא מבין מה זה אומר, אבל משהו לא מסתדר. כמו נניח שפתאום הוא הולך במה שנראה לו כמו אור יום, ונופל מהשמיים פנס תאורה כזה, פרוז'קטור גדול, ורשום עליו סיריוס, הכוכב סיריוס, כאילו, כן? והוא כזה מסתכל על השמיים, מסתכל על הפנס, וכזה, מה הולך כאן, כן? דברים קטנים בסגנון הזה. אבל רגע, מה תהיה המקבילה של זה במציאות שלנו? כי אם ככה, יש שם הרבה דברים לא מוסברים במציאות, יש המון גליצ'ים, יש דז'ה-וו, יש אין ספור דברים שלפי הקריטריון הזה, בטוח אנחנו חיים באשליה. נכון, אז לכן השאלה באמת כאן, מה אפשר להסביר, נקרא לזה בקלות, ומה לא. גם מה אמיתי ומה לא. כי בוא נאמר ככה, יש המון המון דברים מוזרים. לדוגמה, יש את העניין הזה שחשבתי על סבתא שלי ופתאום היא צלצלה. ואז באמת הרבה אנשים מפרשים את זה שיש דברים כמו גורל, כל דברים בסגנון הזה. אבל כשאנחנו מנסים לערוך בדיקות מדעיות, כן? לנסות לראות עד כמה זה, עד כמה יש בזה משהו, לעומת האם זה פשוט מקרי, כן? יכול להיות שזה יהיה מקרי. ואז אנחנו יכולים לנסות לבדוק את זה, ואנחנו רואים שזה דברים שמקריים כנראה. וההסבר פה בדרך כלל הוא שהמוח שלנו שם לב לדברים מיוחדים, ושוכח דברים אם הם לא מיוחדים. אז אנחנו נזכור כל פעם שחשבתי על סבתא שלי והיא בדיוק צלצלה. אני לא אזכור את כל הפעמים שחשבתי על סבתא שלי והיא לא צלצלה. ואז הוא עושה לנו מין כמו בייס כזה, בעברית בייס, אני כבר חי 6 שנים בברקלי, אתם יודעים, אז מצטער על ה... כן? אבל זה יוצר לנו איזושהי הטייה, נזכרתי במילה, זה יוצר לנו איזושהי הטייה שכזאת, לשים לב רק לדברים המיוחדים, ואז אנחנו חושבים שיש פה משהו למרות שאין כנראה. אבל השיטות המדעיות עצמן הן בתוך המטריקס, אז אולי הן בכלל לא המדד. אנחנו צריכים להתחיל מאיפשהו. אז תמיד יכול להיות שהכל, אנחנו לא מבינים שום דבר ואין מה לעשות, אבל אז אנחנו קצת תקועים. צריך בכל זאת להתחיל מאיזושהי נקודה. והשיטה המדעית היא בינתיים השיטה הכי טובה שאנחנו מצאנו בשביל לנסות להסיק מה אמיתי ומה לא. בוא נאמר את זה ככה,
יש שני דברים שעד היום חשבנו עליהם שיכולים לעזור לנו בלהבין מה אמיתי ומה לא. הדבר הראשון זה חשיבה רציונלית, ושזה כבר היוונים, הקדמונים חשבו על זה, ובדיוק פשע למערה של אפלטון, זה הדוגמה לזה שאנחנו צריכים את הפילוסופיה ואת החשיבה הרציונלית כדי לצאת מהמערה. ואחר כך עם המדע המודרני הבנו שצריך להוסיף לזה עוד מדד מסוים, שלתת לטבע להגיד לנו מה נכון ומה לא, בעזרת ניסויים, ואיך לעשות את זה נכון, איך עושים ניסויים נכון, כדי להסיק מסקנות נכונות. כל זה, זה בינתיים הכלים היחידים שיש לנו, והם כנראה עובדים לא רע, אם אנחנו מצליחים להבין כל מיני תובנות די מרעישות על הטבע והמציאות שסביבנו. אז לכן אני חושב שהדבר הכי בטוח כרגע זה להתמקד בתובנות האלה, שאנחנו יודעים מתוך הפיזיקה לדוגמה. וכבר בהם מוצאים את פתאום שיש המון תופעות מאוד מאוד מוזרות, אבל שאנחנו גם בטוחים שהן נכונות, שהן אמיתיות, שבאמת יש פה משהו מוזר שמצביע שהן מציאות שונה לגמרי ממה שאנחנו חושבים. ויש לנו כל מיני רמזים כאלה, ואז בעזרת הרמזים האלה אנחנו יכולים לנסות להבין מה הולך כאן, כן? לנסות בעזרת החשיבה הרציונלית אולי להבין מה, לבנות תיאוריות חדשות, אם ככה מה המציאות שאנחנו חיים בה, ואז ללכת ולבדוק מול הטבע האם התיאוריות שלנו נכונות או לא. אז יש המון דברים מוזרים שכבר בתור ילד עניינו אותי, כמו למשל העניין שזמן הוא מימד רביעי, ואז בעיקרון כן, אפשר לנוע לעבר או לעתיד, מה קורה בתוך הורים שחורים, מה היה לפני מפץ הגדול, כל תורת הקוונטים עם מוזרות אחת גדולה, כן, אז יש המון המון דברים מאוד מעניינים כאלה, שמראים לנו, לדעתי, שבאמת אנחנו פשוט לא מבינים מה המציאות הזאת. ואחד מהם, זאת השאלה של התודעה. יש מסתורין ענק, ולעומת כל השאר שהם קצת רחוקים מאיתנו, פה זה משהו שכל אחד מאיתנו מכיר, ולמרות שזה כל כך יומיומי, עדיין זה מסתורי באותה מידה כמו מה קורה בחורים שחורים, לדוגמה. אז אין לנו בעצם הגדרה מדעית של תודעה. והרבה מאוד אנשים אומרים מה זו תודעה וכולי, ובעצם בשנה שעברה פרופסור עודד מימון דיבר על זה, שיש המון שטויות גם בתחום הזה. בעצם, והוא הוציא ספר כאן בעברית עם כל מיני אנשים, שכל אחד נתן את הפרספקטיבה שלו על תודעה. מה זאת תודעה לפיך? שאלה מצוינת. האמת שכן, יש הגדרה כבר די מוסכמת בין חוקרי התודעה. זאת אומרת, בוא נאמר ככה, התודעה התחילה באמת ממקום מאוד לא מדעי, שמי שהיה חוקר את זה, זה היה יותר נניח בפילוסופיה, ולאט לאט זה נכנס במהלך העשורים האחרונים, נניח ה-50 שנה האחרונות, זה הלך ונכנס יותר ויותר לתחום של חקר המוח והפסיכולוגיה, ובשנות ה-70 נתנו הגדרה, אני חושב שהיא הגדרה לא רעה בכלל, מה זה תודעה. והגדרה היא, האם יש תשובה לשאלה, בוא נאמר ככה, מתחילים עם מערכת קוגניטיבית כלשהי. יש איזושהי מערכת שיכולה ללמוד ושיכולה להחזיר לנו פלטים. זאת אומרת, אני יכול לשאול שאלות ויהיה תשובות, כמו למשל בני אדם. עכשיו, ואז אנחנו שואלים את המערכת הזאת, איך זה? איך זה מרגיש להיות ניר? איך זה מרגיש, איך זה לחוות שמחה? איך זה לחוות מחשבה כלשהי, כן? באנגלית זה what is it like, כן? אז הדבר הכי קרוב לזה בעברית, אתה אומר זה איך זה? איך זה לחוות משהו? עכשיו, אם אין תודעה, זה בעצם משהו כמו להיות פשוט משהו דומם. נניח ארון או משהו. אין תשובה לאיך זה מרגיש בשבילו, לפחות עד כמה שאנחנו יודעים. או אם למשל ייתנו לנו הרדמה בניתוח, ואחרי זה ישאלו איך זה ירגיש להיות תחת הרדמה, בעצם נגיד, זה לא, זה ירגיש כמו כלום, לא היה שום דבר, זה פשוט הכל נעלם, ואחר כך חזר כשחזרה לי התודעה, נכון? ברגע שיש כן תודעה, אבל אז כן, יש לנו תשובה, לאיך זה מרגיש, איך זה נחווה, כן? איך זה להיות ניר וכל השאלות האלה. אז זה בעצם ההגדרה פה לתודעה. אז רגע, יש פה שלושה דברים שככה תפסו את תשומת ליבי. אחד, מרכיב סובייקטיבי, שזה דבר בעייתי במדע. שתיים,
האופן שבו הגדרת את זה, ואתה אומר שזה היה בשנות ה-70, זה מאוד קיברנטי, זה כמעט כאילו כמו מחשב, פלט קלט, זאת אומרת, יכול להיות שיש לנו כבר מראש מטאפורה קוגניטיבית מסוימת שמגבילה את החשיבה לגבי זה. ושלוש, כן, יכול להיות שהארון עונה לנו ואנחנו לא יודעים, זה בדיוק העניין. והרי יש עכשיו את כל הדיבור הזה על צמחים. אנשים שמדברים עם צמחים, טוענים שבכל מיני דידות, הצמחים כן מגיבים אלינו, הם יודעים מי אוהב אותם, מי לא. אולי הארון ענה, ואנחנו לא יודעים, ויש סביבנו המון תודעה שאנחנו לא מכירים בה. כשאנחנו אבן הבוחן, זאת בעיה. שוב אני חוזרת לסובייקטיביות. כן, אז בהחלט יש פה שאלות מרתקות, בייחוד כזה, בגלל שזה סובייקטיבי. תכף גם נגיע ללב הבעיה, ותראי עד כמה המסתורין שם נמצא בגלל הסובייקטיביות הזאת. אבל קודם כל, בוא נתחיל עם הבסיס, מה שנקרא. אנחנו רואים שיש קשר מאוד הדוק בין התודעה לבין המוח. אז קודם כל, לדוגמה, כשאנחנו נותנים חומרים מרדימים, אנחנו נותנים אותם למוח, ואז באמת נעלמת לנו התודעה. אנחנו לא, שוב, אין לנו תשובה, שום תשובה לאיך זה הרגיש, ואז כשחוזרת התודעה, אנחנו יודעים שזה בעצם כשהחומרים המרדימים האלה, הרמה שלהם, הכמות שלהם במוח ירדה מספיק, ואז לכן רואים איך הפעילות העצבית עולה שוב, ואז גם חוזרת התודעה. זה יותר מזה, אנחנו יודעים היום שהמוח שלנו יש לו אזורים שונים, וכל אזור עושה משהו ספציפי אחר. ועכשיו, אם למשל אני אפגע, יוציא למישהו אזור ספציפי, שהוא למשל אחראי על זיהוי פרצופים. אז אותו אדם, החלק הזה בתודעה שלו של זיהוי פרצופים, פתאום ייעלם, הוא לא יוכל לזהות פרצופים, כן? או יש אזור אחר שהוא אזור שנקרא המגדלה, שאנחנו יודעים שהוא קשור מאוד לרגשות. כל פעם שיש איזשהו רגש חזק כמו כעס או פחד, אנחנו רואים שהאזור הזה פועל. ואם נגרה ממש את האזור הזה, אז גם אנשים ידווחו שהם פתאום חשים תחושות מודעות של אותו רגש, כמו למשל פחד או כעס, כן? אז זה חדו כיווני. אז רגע, יש לזה, אתה אומר, יש לזה קשר למוח, אבל זה לא חופף למוח. באיזה מובנים זה לא חופף? יפה, אז אנחנו עכשיו לאט לאט מתחילים להגיע פה לנקודה. אבל רגע, עוד לפני זה עוד משהו קטן, שאת אמרת, יש את השאלה למי יש תודעה ולמי אין, נכון? כשאנחנו מסתכלים על בעלי חיים אחרים, אנחנו לא יכולים לדעת אם יש להם תודעה. אפילו רובוטים, נניח, שאם הם היו מצליחים להגיב ככה אלינו, האם זה אומר שיש להם תודעה? האם משהו שמגיב זה מספיק כדי להגיד שיש לו תודעה? בפילוסופיה יש טענה שאנחנו לא יודעים גם אם לאדם אחר יש תודעה. יכול להיות שאני מדברת כרגע עם משהו חסר תודעה. נכון. נכון מאוד. אז קודם כל, אבל קודם כל יש פה כמה רמזים מעניינים. לדוגמה, יש תופעה, התופעה של moonwalking, הליכת ירח, הליכת לילה, הליכה מתוך שינה. הליכה מתוך שינה, כן. יש את התופעה הזאת של ההליכה מתוך שינה, ואחרי זה, בזמן ההליכה הזאת, אנשים אשכרה עושים דברים, הם יכולים ללכת למקרר, להוציא אוכל, לאכול, הם ממש יכולים אפילו קצת גם להגיב למישהו אחר, אבל אם ככה שואלים אותם אחרי, הם מעירים אותם ושואלים אותם מה היה, הם יטענו שהם לא זוכרים שום דבר, ושנראה שלא היה שם בכלל שום סוג של תודעה. אז מכל מיני מקרים כאלה זה נראה שאנחנו יכולים להגיב ולעשות הרבה דברים, בלי שבכלל תהיה תודעה. יש הרבה ניסויים, האמת, בחקר המוח בשנים האחרונות, שמראות שאנחנו יכולים לעשות הרבה פעולות בלי שאנחנו מודעים להם. אפילו לפתור בשוואות פשוטות בחשבון, אפילו זה הצליחו להראות שאפשר לעשות את זה כשאתה לא מודע לזה. זאת אומרת, עושים איזשהו מערך מתוחכם שאתה שם לב למשהו אחר, אבל עדיין מצליח כאילו לפתור בלי שאתה שם לב משוואות פשוטות במתמטיקה. ואין לזה מודעות. נשאל את הבן אדם, שמת לב שהרגע פתרת משהו? שמת לב מה עשית? נגיד, לא, שום דבר. אוקיי, זה מדהים, כי זה כבר ככה מתקשר לי למושג, זה כבר מתקשר לי למושג מודעות בעצם. וזה אפילו איזשהו מצב
מדיטטיבי או מצב של פלואו, שאני יכולה לא להיות במודעות, לא לשים לב, אני שוטפת כלים, אני כאילו, זה דווקא נחשב מצב מדיטטיבי, כלומר כאילו תודעה גבוהה. אתה אומר לי עכשיו זה כאילו איזה מצב חסר תודעה שבו לא הייתי מודעת, נראה לי שהדברים האלה קרובים זה לזה בצורה משונה. זה מעניין, בוא נחשוב על זה רגע, כי בזמן מדיטציה, קודם כל כן, כולנו מכירים את זה, למשל שאנחנו נוהגים באוטו ולא שמים לב כי אנחנו במחשבות על משהו אחר. אז המודעות שלנו פשוט נמצאת על משהו אחר, והנהיגה היא ככה, היא לא בדיוק לגמרי לא מודעת, היא על הקצה, מה שנקרא. היא קצת שם, נכון? כי אם משהו יקרה בכביש מספיק חשוב, אז כן, נשים לב לזה. וכן, נוכל להיזכר קצת אולי ששמנו לב לפה ושם דברים בדרך. אז את רואה גם שיש רמות במודעות או התודעה. כשאנחנו מדברים על תודעה או על מודעות, מבחינתי זה די אותו דבר. כי תזכרי, מה אמרנו? מה זה תודעה? זה רק תשובה לשאלה איך זה, כן? אז איך זה היה לנהוג, כן? ואז תגידי, אני לא יודעת, אני פשוט חשבתי על משהו אחר. אז מודעות ותודעה זה די אותו דבר, זה רק השאלה, אפשר להגיד שמודעות זה למשהו ספציפי אולי, מודעות לפתור את התרגיל חשבון, או מודעות לנסוע, מודעות לכל הפנימי, ותודעה זה שם קצת יותר כללי לכל התופעות ביחד. אבל בגדול אנחנו מדברים פה על אותה תופעה, ואנחנו רואים שיש רמות בתופעה הזאת, ואנחנו רואים שאפשר לעשות הרבה הרבה דברים קוגניטיביים מסובכים בלי תודעה, ואז נשאלת השאלה איפה היא נכנסת, למה צריך אותה, ואז גם זה אומר לנו שזה שאנחנו רואים משהו אחר או יצור אחר שמגיב לנו בצורה, נקרא לזה אינטליגנטית, עדיין זה לא אומר שיש לו תודעה, נכון? אז לכן יש פה שאלה מסובכת. ועכשיו אפשר להגיע למה שאת אמרת גם, שכשאני רואה אותך ואת נראית לי שיש לך תודעה כמו לי, אני אבל לא באמת יכול לדעת, אולי את איזה רובוט מתוחכם. אני רק מהנהנת עכשיו, נכון? בדיוק, את רק מהנהנת עכשיו ומחייכת שאת נראה שאת נהנית, אבל בעצם זה הכל משחק מתוחכם, שהמתכנתים תכנתו אותך ממש טוב, ואני לא יודע להבדיל. עכשיו, בינך לבין יצור עם תודעה. וכאן אנחנו מתחילים להגיע למסתורין של התודעה. איך זה שאני לא יכול למדוד את התודעה עצמה? זה משהו שרק אני יודע על עצמי שיש, אבל אף אחד אחר אני לא יודע אם יש לו את זה. ועכשיו תחשבי על זה שאנחנו פה מדברים על מדע, במדע צריך למדוד דברים, נכון? אז אני רוצה למדוד את התופעה הזאת, את התודעה. אז אני בא למוח שלך, מנסה למדוד את זה, אבל אני לא באמת מוצא את זה, אני לא יכול למצוא את התודעה שלך. וכאן יש משהו כבר מאוד מוזר. כי מצד אחד התודעה שלנו זה אולי, אני חושב זה הדבר הכי חשוב. אם לא הייתי מודע, אם לא היינו מודעים, אז לכל זה לא היה משנה, נכון? זה היה מרגיש לנו כמו כלום, זה לא היה מרגיש. מבחינתנו אין הבדל בין להיות לא מודעים לבין להיות מתים. מבחינת התחושה שלנו, נכון? ולכן התודעה זה בערך הדבר הכי חשוב שיש, מצד אחד. אז ברור לנו שזו תופעה אמיתית וקיימת. מצד שני, מבחינה מדעית, אם אני אבוא ואנסה למצוא את החוויה שלך, איפה היא במוח, אני לא אצליח. עכשיו, למה אני לא אצליח? בוא קצת נפרט. בוא נבדוק את זה, כן? כי יש פה משהו מאוד מאוד חשוב. אז למשל, אני רואה מישהי והיא כרגע שמחה. איך אני יודע שהיא שמחה? אז כמו שאמרנו, אני רואה כל מיני סממנים חיצוניים, היא מחייכת, כן, אני יכול אולי למדוד את קצב הלב ולראות שקצב הלב שלה מוגבר, ואז אני אבין שהיא שמחה, אבל אני לא באמת יודע אם היא שמחה, כמו שאמרנו, נכון? אז זה לא מספיק טוב, זה לא השמחה עצמה, כן? אני רק רואה כל מיני קורלציות עם השמחה. אז עכשיו, אנחנו יודעים שזה מאוד קשור למוח, כמו שאמרנו, אז בואי נבדוק את זה במוח. אני יכול להכניס אותה ל-FMRI, למכונה, וזה יבדוק איפה יש יותר דם ואיפה יש פחות במוח, וככה מה עובד ומה לא עובד בזמן שהיא שמחה. ואז אני אראה איזושהי רשת מוחית שפועלת כל פעם שהיא שמחה. ואז אני יכול להגיד, אוקיי, מעולה, יש לי פה קורלציה, כל פעם שהיא שמחה, אזורים מסוימים עובדים, וכל פעם, ואפילו אני יכול לגרות אולי עם חשמל את האזורים האלה, והיא ממש תדווח לי, אני מרגישה פתאום שמחה, לא יודעת מאיפה זה בא, כן? יש באמת כל מיני ניסויים, לאו דווקא על שמחה, אבל בסגנון הזה. אז יש פה קשר מאוד הדוק בין האזורי מוח לבין השמחה.
אבל עדיין לא מדדתי את החוויה שלה, של השמחה. זה עדיין רק קורלציות, זה רק אזור שאיכשהו בקורלציה עם השמחה. אולי עושה את השמחה, אבל זה לא השמחה עצמה. אז עוד לא סיימנו את העבודה, עוד לא מצאנו את החוויה שלה, של השמחה במוח. אז בואו נמשיך הלאה, בואו נניח שאנחנו בעתיד, ויש לנו, אנחנו כבר יודעים את איך המוח עובד מאלף ועד תף. אני בתור פיזיקאי, אז אני אגיד, בואו נניח שיש לנו את כל המשוואות שמתארות את הדינמיקה, איך הנוירונים עובדים, איך המוח עובד בכללותו, כן? איך קבוצות נוירונים עובדים. אנחנו יודעים הכל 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 על המוח, על כל הכימיה שם, והיריות של הנוירונים והכל. עכשיו אני מתחיל לבדוק מה קורה בזמן שהיא שמחה. אז כבר היום, אגב, אנחנו יכולים, יש לנו, בגדול אנחנו יודעים מה אמור לקרות, אנחנו יודעים שיש איזושהי תבנית יריעה עצבית, שכל פעם שהיא שמחה, התבנית הזאת נורית במוח, כן? אנחנו קוראים לזה ייצוג. אנחנו לומדים דברים, נניח תינוק קטן רואה תפוח כמה פעמים, לומד, הנה זה תפוח, ואז באמת יהיה איזשהו ייצוג מוחי של התפוח, שזה איזושהי תבנית יריעה. אותו דבר, יש תבנית יריעה לכל דבר. זה יכול להיות לרגש, למחשבה, למשהו שאנחנו רואים. לכל דבר כזה יש תבנית יריעה ויש ייצוג בעצם. אז אוקיי, מצאנו איזשהו ייצוג מוחי לשמחה. יש לי תבנית יריעה. אבל עדיין זה לא השמחה עצמה. זאת תבנית יריעה. האישה הזאת, שאני אשאל אותה, היא לא תגיד, יש לי עכשיו תבנית יריעה של שמחה, אין לה מושג שזה תבנית יריעה, היא תגיד, לא, לא, אני חווה שמחה. אבל זה לא תבנית יריעה שאני מדדתי, נכון? אני, אם הייתי מודד את השמחה עצמה, אז כשהייתי מודד, הייתי פשוט מודד שמחה, כן? אבל זה לא מה שאני מודד, אני מודד תבנית יריעה, שאני רק אומר, זה ייצוג של משהו אחר, של שמחה, יפה? אז שוב, לא הגעתי לדבר עצמו, לא הגעתי לשמחה, לא הגעתי לחוויה המודעת של שמחה, רק הגעתי לייצוג של הדבר עצמו. אז איפה הדבר עצמו הזה? איפה החוויה המודעת של השמחה שלה? זה בדיוק הדבר הזה שאנחנו, שנראה שאי אפשר למצוא אותו במוח, כי כל מה שאנחנו נצליח למצוא זה רק איזשהו משהו חומרי, אבל זה לא השמחה עצמה. אז מה זה אומר שאי אפשר למצוא אותו במוח? שהוא נמצא במקום אחר? שהוא נמצא בין כמה מקומות? שהוא לא חומרי? או אולי אפילו שהוא לא נמצא בגוף תמיד? כי אני חוזרת רגע לדוגמת ההרדמה. כן. אם זה יכול לצאת ולהיכנס, יש לי פה איזושהי מכניקת נשמה כזאת, נכון? זאת אומרת, מה המכניקה של הדבר הזה? אנחנו מדמיינים את התודעה כצמודה לגוף כל הזמן? או איפה היא כשהיא הולכת? יפה, אז עכשיו הגענו למסתורין הגדול של התודעה. לא סתם הפילוסוף הגדול בדורנו של חקר התודעה, הוא נקרא דיוויד צ'למרס, והוא ב-96 קרא לזה הבעיה הקשה של התודעה. והבעיה היא בדיוק הפרטיות הזאת. תודעה היא משהו פרטי שרק אני חווה לעצמי ואת לעצמך, אבל מבחוץ אי אפשר למדוד. ועכשיו, אז מה זה בדיוק? איפה היא? מה זה אומר? בוא נאמר ככה, לא פלא שבימי קדם, שלא ידענו להסביר דברים, ואנחנו פתאום רואים שיש איזה משהו מוזר כזה, חוויה, רגשות, אנחנו לא יודעים איפה זה, ואז מאוד מהר, ההסבר היחיד שמצאנו זה שיש נשמה, יש דברים בסגנון הזה. היום הדברים הם כבר קצת יותר מורכבים. אנחנו כן יודעים להגיד שיש בכל זאת קשר לפעילות העצבית, כמו שאמרנו. עכשיו, בזמן ההרדמה, הפעילות העצבית הזאת מאוד יורדת, ולכן לא יכול להיות גם תודעה. כשהפעילות העצבית תעלה, אז כן, פתאום יכולה להיות תודעה. זאת אומרת, לא חייבים מיד לקפוץ לנשמה בגלל השאלה הזאת של כאילו, איך אמרת, הדינמיקה שזה בא והולך. כלומר, אתה אומר, זה לא יוצא, זה כמו מתחבא או מתמעט, או יש איזשהו רף שמתחתיו הוא לא מורגש. לא, זה יותר כמו תהליך. ואז תהליך, אם הוא קורה, אז יש את התהליך, אבל ברגע שאין מספיק תזוזה או אנרגיה או משהו, התהליך לאט לאט מתפוגג, ועד שהוא נעלם. ואז כשחוזר, שיש מספיק פעילות, התהליך יכול לחזור, והופ, יהיה לנו את הדבר הזה שאנחנו קוראים לו תודעה. אז זה איכשהו, זה אמור להיות קשור לתהליך.
הבעיה, ששוב, זה לא מספיק. כן, אז אם תשאלי הרבה חוקרי מוח, הם יתעלמו מהבעיה הקשה, והם יגידו, כן, כנראה שהתודעה זה סוג של תהליך כלשהו. הפצעה. אנחנו אוהבים לדבר על הפצעה. מה זה הפצעה? זה בדיוק, כמו שאמרנו, תהליך שיוצר משהו חדש. למשל, מים זה הפצעה. יש לך, מה זה מים? זה חמצן עם שני מימנים. כשהם מחוברים, פתאום יש הפצעה של משהו חדש, שאנחנו קוראים לו מים, עם הרטיבות, עם זה שזה תופס מקום, כן? על אותו עיקרון יגידו לך, גם תודעה, זה איזשהו תהליך, וממנו יש איזו הפצעה של משהו חדש. אבל זה לא מספיק טוב, עכשיו אנחנו הבנו, בגלל התכונה המוזרה הזאת של תודעה, שהיא פרטית, אי אפשר למדוד אותה מבחוץ. כי מה זה אומר? נניח שזה תהליך. התהליך הזה, אני עדיין יכול למדוד אותו, אני יכול למדוד את המוח ולראות את התהליך מתגבר. אבל את החוויה של לראות תפוח, אני לא יכול למדוד, אני רק מודד את התהליך, את תבנית העירייה, לא את החוויה של לראות תפוח, לא את החוויה של שמחה. אז עדיין לא מדדתי את החוויה עצמה. אז התהליך לא יכול להיות החוויה. כן, חסר לנו עוד משהו פה כדי להסביר מה זה החוויה. להגיד תהליך והפצעה זה לא מספיק טוב, כי הם מדידים, אבל התודעה עצמה היא פרטית, היא לא מדידה. אני תכף חוזרת לתודעה, אבל אני רוצה לעשות פה דיטור רגע להפצעה. כי אני מכירה את המונח הזה, הגחה או הפצעה, דווקא מהשיח על האם יש תודעה לטכנולוגיה, או האם יכולה להיות תודעה לטכנולוגיה. ושם יש גם טענה כזאת בעצם, שהדבר הזה יכול להפציע בתהליך אבולוציוני, כמו שקרה לנו, כי פעם זה באמת הפציע. ואנחנו רואים היום רשתות כאלה, רשתות שמתחרות זו בזו, ושמים אותן בתוך תנאים של ברירה טבעית. אנחנו רואים פתאום אלגוריתם שמנסה את אותו הדבר, דופק את הראש בקיר 10 מיליון פעמים, ופתאום משהו מפציע, לא יודעת אם לקרוא לזה ככה, אבל פתאום לומד משהו. הוא לומד משהו, הוא עושה דברים אחרת, וכאילו ממש רואים, יש איזה וידאו כזה שמראה כאילו שני אלגוריתמים שמשחקים מחבואים, אחד כנגד השני, ואיך המתחבאים לומדים להתחבא טוב יותר, לומדים את הכשלים של כשתופסים אותם, מה לעשות, ואיך גם המחפשים נהיים יותר מתוחכמים. וכשאתה רואה את הדבר הזה, אחרי שהם עושים מיליוני ניסיונות במהירות, כאילו, אתה אומר, זה תודעה. באיזשהו מקום זה קצת מפחיד, כי יש פה למידה, יש פה פתאום משהו מפציע, התנהגות נורא נורא מתוחכמת. האם לזה היית קורא תודעה, או שלמרות שאין להם את הפנימיות, או ש... אז לא, לא הייתי קורא לזה תודעה, כי כמו שאמרנו קודם, אפילו על בני אדם אנחנו יודעים כמה פעולות אנחנו יכולים לעשות בלי תודעה. זאת אומרת, רוב הפעולות המוחיות שלנו הן לא מודעות. רוב העסקת מסקנות והחישבים המוחיים הם לא מודעים. אנחנו, המודעות זה האחוז למעלה, קצה הקרחון, כן? אז זה שאנחנו רואים מערכות קוגניטיביות שאנחנו יצרנו, כמו מחשבים, עושים דברים מאוד מתוחכמים ואינטליגנטיים, לא אומר שיש להם תודעה. זה עדיין לא קשור לשאלת התודעה. כדי להגיד שיהיה להם תודעה, אנחנו קודם כל בעצמנו צריכים להבין בדיוק מה זה ומה התיאוריה, ואז לבדוק האם הם עומדים בתיאוריה או לא, כן? זה שהם נראים אינטליגנטים מספיק או דומים לנו, כן, אנחנו יכולים להזדהות עם שני מחשבים שלומדים יותר טוב לשחק מחבואים. אבל זה לא אומר עדיין שיש להם תודעה, זה רק הם אינטליגנטים. אינטליגנציה ותודעה זה לא אותו דבר, כן? הבנתי. אז נראה לי שהבנו גם מה זה, מה אנחנו יודעים על זה, מה אנחנו לא יודעים על זה ומהי הבעיה. מעניין אותי מה אתה הוספת לזה, כי לך יש תיאוריה. ספר לנו עליה. אבל באמת, לגבי המסתורין הזה של התודעה, יש פה עוד איזה משהו שחשוב לשים לב אליו. כמו שאת בעצמך אמרת, אז רגע, מה זה אומר? האם יש נשמה, כל מיני דברים כאלה? עכשיו תראי, שוב, נראה שלא, זה הכל בסופו של דבר כן מתנקז לחוקי טבע, ואיכשהו אמור להיות קשור לדינמיקה ולמוח. למרות שכן, יש איזשהו מסתורין עם זה. אנחנו עוד לא יודעים את מה קורה פה באמת עם העניין של מה זה. ואפילו אפשר לחדד את זה עוד יותר, ולשאול ככה, חומר, עד כמה שאנחנו יודעים, זה משהו שהוא מדיד. כולם, אם יהיה את המכשור הנכון, כולם יכולים לעשות איזושהי מדידה ולראות שיש אלקטרון איפשהו. לגבי התודעה, פתאום יש פה משהו שהוא פרטי ולא מדיד. אז מה, האם זה אומר שהוא לא חומר? יש פה שאלה רצינית, ובאמת הפילוסופים חלוקים בדעות לגבי זה. יש את הפילוסופים שיגידו, לא, זה חייב להיות חומרי איכשהו,
אבל אז הם נתקלים בבעיה, שכל חומר שאני מודד, זה לא החוויה עצמה. אז זה לא יכול להיות החוויה, אז מה הולך כאן? איפה הקפיצה? איך יש פה פער, זה נקרא. פער הסברי, קוראים לזה. איך ממלאים את הפער הזה? ואז יהיו את הפילוסופים שיגידו, אם ככה כנראה, זה כן פיזיקלי, אבל צריך להוסיף משהו לפיזיקה. צריך אולי להוסיף עוד איזשהו פיזיקה חדשה, שהיא תתאים לתודעה, משהו פרטי. אז הנה, עודד למשל חושב שאפשר למדל את זה מתמטית, עם המתמטיקה החדשה שהוא ממציא. אתה חושב שזה כיוון בכיוון? כן, אז עודד באמת יש לו רעיון מאוד יצירתי ומגניב להוסיף לאפס בעצם עוד ציר שלם, וזה הציר שבעצם איפה שהוא אומר לו את הדבר הפרטי הזה, שאנחנו לא יכולים לנדוד, כן? אז זה הרעיון שלו. השאלה עדיין, אגב, איך מקשרים בין הציר הפרטי הזה לבין הציר הרגיל, הממשי, מה הקשר ביניהם. זה בדרך כלל הבעיה בכל הרעיונות האלה של להוסיף עוד נדבך נניח לפיזיקה, זה איך עושים אינטראקציה בין שני דברים שנראה שלא אמור להיות ביניהם קשר ואינטראקציה. אם יש משהו שהוא שונה מכל הפיזיקה, הוא לא חומרי, הוא פרטי לחלוטין, אז איך בדיוק הוא יוצר קשר עם המוח שהוא כן ציבורי וכן כולם יכולים למדוד? נראה שלא אמור להיות ביניהם קשר. לזה אגב, לייבוביץ' התייחס ותמיד אמר שיש פה פרדוקס, פרדוקס גוף נפש, ולדעתו אף פעם לא נצליח לפתור אותו. אגב, עד כדי כך. יש גם את האסכולה הזאת של מי שאומר, הבעיה הקשה אולי היא בעיה בלתי פתירה. זה גם אופציה. אני חושב שזה קצת אופציה שלא נותנת מספיק מקום ליצירתיות האנושית. אני חושב שאנחנו כן יכולים, ואכן, כמו שאמרת, ממש השנה פרסמתי תיאוריה פיזיקלית חדשה, שמנסה לפתור את הבעיה, להסביר את הבעיה הקשה, ואיך לגשר על הפער ההסברי הזה. אז עכשיו אני מתה מסקרנות אחרי שהבנתי את הבעיה, כאילו, מה חדש? מה כן אפשר? אבל שימי לב למוזרות המדהימה הזאת, ואיך היא רומזת לנו שאין לנו מושג מה המציאות שאנחנו חיים בה, נכון? מה הולך כאן? חסר לנו משהו בסיסי להבין את המציאות. התיאוריה, לא משנה אם זה שלי או לא, אמורה להיות איזושהי תשובה לדעתי, שכנראה כן, איכשהו קשורה לחוקי הטבע ולכן קשורה לפיזיקה, שתיתן לנו פה מענה ובעצם תרחיב לנו את ההבנה על המציאות, תוסיף לנו איזשהו משהו בסיסי, ככה שישנה משהו מהותי בהבנת המציאות שלנו. אז עכשיו, אחרי המבוא המדהים הזה,